הלוואי ששנת 2024 תהיה אחרת. לא רק במובן מאליו שלא תהיה שנה נוראית, אלא שזו תהיה שנה שבה אשכרה נתחיל לפתור את הבעיות שלנו ולא לטטא אותן מתחת לשטיח. כי את זה אנחנו עושים כבר עשרות שנים וזה פשוט מתפוצץ לנו בפרצוף. תחשבו על זה, תחשבו על כמה בעיות אנחנו מטטים מתחת לשטיח כבר 75 שנה. זה התחיל עוד מבן גוריון, גיוס החרדים ושילוב חרדים בשוק העבודה והבדואים בדרום, ובכלל שילוב ערביי ישראל בחברה הישראלית, והסכסוך והגבולות ועזה. הנה, התפוצץ. חשבנו שאנחנו מנהלים ולא הצלחנו. אז די, הגיע הזמן לפתור את הבעיות האלה. מה שגרם לי לחשוב על זה, זה העובדה שבשנת 2024 אנחנו נצטרך להגדיל את תקציב הביטחון ב-20 מיליארד שקל. לא אני אמרתי את זה, ראש הממשלה אמר את זה. ברגע שעושים את זה, זה משאיר פירורים של כסף לכל המערכות האחרות. אבל גם הן צריכות חיזוק. תחשבו על מערכת בריאות הנפש, ומערכת החינוך שעכשיו צריך לשקם כי היא התפרקה, והרשויות המקומיות, והביטוח הלאומי שצריך כסף לקצבאות, ושיקום העוטף, ושיקום הצפון, המון כסף. ואין מספיק. מה שאומר שלמרות ששר האוצר סמוטריץ' ממש לא רוצה לעשות את זה, אנחנו נצטרך לעשות שינוי עמוק בסדרי עדיפויות, ובשביל זה צריך להתחיל לפתור בעיות ולא רק לטטא אותן. ובתכלס, בשביל זה אנחנו בוחרים נבחרי ציבור, לא? בשביל לקחת את הבעיות הגדולות, להציע רעיונות גדולים ולפתור. כי לטטא מתחת לשטיח, את זה גם אני יכול לעשות. את זה גם הילדים שלי יכולים לעשות. רק שזה בסוף מתפוצץ לנו בפרצוף. הלוואי ששנת 2024 תהיה אחרת.